שלום וברוכים הבאים לעושים היסטוריה, פרק 420, תצפית על המוות, על ההיסטוריה של הפנסיה, שידור חוזר. רשת עושים היסטוריה. רשת עושים היסטוריה. רשת עושים היסטוריה. עושים היסטוריה, עם רן לוי. אם תשאלו מהנדס אלקטרוניקה כיצד ייראה עולמנו בשנת 2050, הוא ודאי יספר לכם על מחשבים מתוחכמים בעלי אינטליגנציה מלאכותית. אם תשאלו ביולוג, הוא ידבר על חיידקים מהונדסים. אם תשאלו מהנדס אווירונאוטיקה, הוא יספר לכם על חלליות אזרחיות שטסות למאדים. אם תשאלו כלכלן, יש סיכוי לא רע שהוא יספר לכם על זקנים. כן, זקנים. זה לא משהו שתראו בסרטי מדע בדיוני. קצת קשה לדמיין את קפטן קירק עם גב תפוס, או את האן סולו שוכח איפה הוא שם את המפתחות של החללית. אבל מכל העתידים האפשריים, זהו ככל הנראה העתיד הסביר ביותר. כיום, אחד מכל 10 ישראלים הוא בן 65 ומעלה. על פי תחזית לטווח ארוך שהכינה הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה בשנת 2012, בשנת 2050, היחס צפוי להיות 1 ל-5. באירופה, למרות כל גלי ההגירה מאפריקה, היחס צפוי להיות 1 ל-3. השינוי הדמוגרפי הדרמטי הזה מדיר שינה מעיני הכלכלנים. הגמלאים העתידיים יצפו, ובצדק, לקבל פנסיה, קצבה חודשית קבועה שתבטיח להם רמת חיים סבירה ויכולת להזדקן בכבוד. אבל אם חמישית או יותר מהאוכלוסייה אינה עובדת ואינה משלמת מיסים, מאין יבוא הכסף עבור הפנסיה? הבעיה הזו צריכה להדיר שינה גם מאיתנו, שהרי רבים ממי שמאזינים לתוכנית, וגם אני, הם אלה שעומדים להיות הפנסיונרים של 2050. כן, ידידיי, אנחנו הבעיה, ואנחנו גם אלה שנצטרך לפתור אותה. הפנסיה, כפי שהיא מוכרת לנו היום, היא חלק מתפיסה תרבותית וחברתית מקובלת שלפיה לאנשים שעבדו כל חייהם יש זכות בסיסית לשמור על רמת חיים נאותה גם כשהם כבר אינם מסוגלים יותר לפרנס את עצמם. העיקרון הבסיסי של הפנסיה, סכום כסף שמשולם בתדירות קבועה, מדי חודש ומדי שנה, קיים עוד מימי קדם, אבל הרעיונות החברתיים שמלווים אותו הם המצאה מודרנית לחלוטין. פה ושם היו יוצאי דופן כמובן. למשל, כבר ברומא העתיקה הקימו הלגיונות עמותות לעזרה הדדית ששילמו קצבאות לחיילים שפרשו בגיל מבוגר או לאלמנותיהן של חיילים שפרשו לעולם שכולו טוב. אבל ככלל, העוני נחשב לבעייתו הבלעדית של העני. אם לא יכולת לעבוד מסיבה כלשהי, הרי שהצטרכת להיות תלוי במשפחתך או בקהילה שסביבך. גרוע מכך, היו מקומות שבהם העוני נחשב לעבירה מוסרית. אם אתה עני, סימן שאתה עצלן, בזבזן או פשוט חלש אופי. הגישה הזו לא תורמת יותר מדי למידת הרחמים, ובאנגליה בימי הביניים למשל, היו חוקים נוקשים מאוד כנגד מקבצי נדבות. מי שנתפס מתחנן לכסף, היה מושלח לבית הסוהר לכמה ימים, ולאחר מכן מגורש מהעיר. על סיוע כלשהו מטעם המדינה, גם אם לא יכולת לעבוד בגלל מחלה, נכות או סיבה מוצדקת אחרת כלשהי, לא היה על מה לדבר. בימינו, למילים קצבה וגמלה, יש קונוטציה של סעד חברתי לשכבות אוכלוסייה חלשות. אבל עד לפני מאות שנים ספורות, לקצבאות הייתה קונוטציה כמעט הפוכה. הקצבה הקבועה הייתה מכשיר פיננסי בידיהם של העשירים והאצילים, כחלק מאסטרטגיית השקעה לעשיית רווח כספי או גיוס הון. למשל, על פי השיטה הפאודלית שהייתה נפוצה באירופה בימי הביניים, האדמה הייתה שייכת לאצילים והעיקרים היו צריכים לשלם להם תמורת הזכות במרכאות לאבד את האדמה. התשלום הועבר בצורת גמלה שהעיקר היה מעלה לאציל בכל חודש או מדי שנה.
הקצבה הקבועה שהעבירו האיכרים הייתה משענת כלכלית נוחה עבור האצילים, אבל אם לפתע פרצה מלחמה, בימי הביניים היו הרבה מלחמות, היה בעל הטירה לגייס נשק וסחירי חרב. לשם כך הוא היה זקוק לסכומי כסף גדולים ונזילים באופן מיידי, ולא לקצבאות קטנות שמשולמות לאורך זמן. הפתרון המקובל במקרה הזה היה למצוא סוחר עשיר או אציל אחר שהיה מוכן להלוות לו את הכסף הגדול במזומן ובאופן מיידי, ובתמורה לשעבד על שמו את הקצבאות ששילמו לך העיקרים למשך שנים רבות בעתיד. עבור המלווה זו הייתה השקעה נהדרת, במיוחד מכיוון שעל פי הנצרות הקתולית, הלוואה בריבית נחשבה לחטא חמור מאוד, ולא הייתה כמעט שום דרך אחרת להשיג תשואה חיובית על הכסף שהחזקת בבנק. דוגמה נוספת לשימוש בעיקרון הקצבה הקבועה לשם עשיית רווח הוא הטונטין, כלי פיננסי שהיה נפוץ מאוד במאה ה-18, ושייחודו בכך שהוא היה בחלקו גם משחק הימורים. הוגה השיטה היה לורנצו טונטי, רופא והרפתקן מאיטליה. באותם הימים, אמצע המאה ה-17, מצבה הפיננסי של צרפת היה בחירה. בשנת 1660 פנה טונטי אל הממשלה הצרפתית והציע לה דרך מקורית לגייס כסף. השיטה של טונטי הייתה מבוססת על רעיון שלפיו כל אזרח שביקש להשתתף בטונטין שילם למדינה באופן חד פעמי סכום כסף גדול. המדינה הייתה משקיעה את הכסף שאספה מכל המשתתפים, ואת הריבית שהרוויחה מההשקעה חילקה להם בחזרה כקצבה שנתית לכל ימי חייהם. בנוסף, וכאן תמון הטוויסט המבריק שבהצעה, בכל פעם שמישהו מהמשתתפים האחרים בטונטין הלך לעולמו, הקצבה שהייתה אמורה ללכת אליו חולקה בין כל שאר המשתתפים שהיו עדיין בחיים. באופן זה, ככל שחייך היו ארוכים יותר, גדלה גם הקצבה השנתית שלה הייתה זכאי, והמשקיע שנותר אחרון מבין כל מי שהשתתפו בטונטין, היה זוכה בכל הקופה ומשלשל לכיסו את סך כל הקצבאות ששילמה המדינה. השיטה שהציע טונטי הייתה טובה מאוד לממשלה. כשהלך אחרון המשתתפים לעולמו ולא היה עוד צורך לשלם את הקצבאות מהריבית, יכלה המדינה לאסוף את הקרן לעצמה, ולנצל אותה לצרכיה. אך אף על פי שלטונטין היה הפוטנציאל לחלץ את הצרפתים מהבוץ הפיננסי שאליו הם נקלעו, תככים פוליטיים בפרלמנט ובחצר המלך מנעו מהצעתו של טונטי להתקבל. היו אחרים עם זאת שראו את הפוטנציאל שברעיונותיו של טונטי. ב-1670 הציעו מספר ערים בהולנד תוכניות טונטין לתושביהן, והצליחו לגייס סכומי כסף מרשימים מאוד לפרויקטים גדולים. המשקיעים אהבו את הטונטין בזכות השילוב המוצלח של השקעה סולידית ולא מסוכנת מחד, ומאידך בעלת סיכוי מסוים לאושר מופלג. הממשלה הצרפתית הבינה שהיא מפספסת מכרה זהב פוטנציאלי, ומיהרה לקפוץ על הסוס ולהציע טונטינים מצליחים מיוזמתה. למרבה האירוניה, טונטי עצמו לא זכה ליהנות מפירות עמלו. שנה קודם לכן, בזעמו על התחייה הצרפתית, הוא פרסם אלון ודברי ביקורת חריפים במיוחד כנגד צר האוצר הצרפתי. זו התבררה כשגיאה פטלית מצידו של האיטלקי חם המזג. ב-1669 הוא הושלח לכלא הבסטיליה, ושם בילה למעלה מ-20 שנה עד שהלך לעולמו ב-1695 כשהוא עני ומסכן. הטונטינים המשיכו להיות פופולריים לאורך המאה ה-18, ועם הזמן למדו המשקיעים איך לשחק את המשחק, והמציאו קומבינות מתוחכמות כדי להגדיל את הסיכוי לצאת ברווח. למשל, בחלק מהטונטינים היה מותר למשקיע לקשור לתוכנית מישהו אחר. לדוגמה, הקצבה הייתה משולמת כל עוד אשתו של המשקיע הייתה בחיים, ולא הוא עצמו. היו משקיעים שקשרו לטונטין את חיי המלך המקומי, או אישיות מפורסמת אחרת. לגישה הזו היה יתרון בכך שחייו של המלך היו אמורים להיות מוגנים, לפחות במישור התיאורטי, טוב יותר מחיי האדם הפשוט, וכך ימשיך המשקיע לקבל את הקצבה לאורך זמן ארוך יותר. קומבינות שכאלה, בשילוב הקושי הטכני שבניהול שוטף של טונטינים בעלי עשרות אלפי משתתפים, הביאו לכך שבמאה ה-19 דאחה הצלחתם של הטונטינים עד שנעלמו לגמרי מהנוף הפיננסי.
אז אם תוכניות השקעה שמבטיחות קצבאות לכל החיים, כמו הטונטין, היו מוכרות ושכיחות כבר במאה ה-17, מדוע חלפו מאות שנים עד שהופיעה הפנסיה בצורתה המודרנית? כדי לענות על השאלה הזו, יש להבין קודם כל את מטרתה העקרונית של הפנסיה, להגן עלינו מפני הסיכון שבחיים ארוכים. הסיכון שבחיים ארוכים נשמע כמו ביטוי שסותר את עצמו אפילו יותר משמו של ביטאון הרשות לעתיקות, חדשות הארכיאולוגיה. אבל יש בו היגיון. כולנו רוצים לחיות עד 120 שנה לפחות, אבל האמת המראה היא שככל שאנחנו מזדקנים וממשיכים לבזבז את הכסף שבחסכונותינו, גובר הסיכון שהכסף יאזל, ואנחנו נמשיך לחיות עניים ורעבים ללחם. הפנסיה מאפשרת לנו באופן עקרוני להעביר את הסיכון הזה אל הארגון שמכר לנו את הפנסיה, ולישון בשקט בידיעה שיש בידינו התחייבות מפורשת לקבל גמלה חודשית לכל ימי חיינו. אבל עד תחילת המאה ה-18 בערך, לא היו בידי הכלכלנים כלים מתמטיים או מידע סטטיסטי אמין שאפשר להם להעריך במידה גבוהה של ודאות את תוחלת החיים הצפויה לאדם הממוצע. בלעדי כלים שכאלה, לא יכלו אנשי עסקים להציע ללקוחותיהם מוצרים פיננסיים כמו פנסיה או ביטוח חיים. אם אחוז ניכר ממקבלי קצבת הפנסיה יחיו מעבר לתוחלת החיים הצפויה, קרן הפנסיה תיאלץ לשלם יותר כסף משתכננה במקור, ואולי גם יותר משיש לה בפועל. או במילים אחרות, היא עלולה לפשוט את הרגל. הראשון שניסה לפתור את חידת תוחלת החיים בכלים מתמטיים, כלל לא היה מתמטיקאי או אפילו מדען. ג'ון גראונט נולד באנגליה בשנת 1620 והיה בעל חנות לחפצי סדקית, כפתורים, סרטי בד ומצרכים דומים. למרות שזכה לחינוך נאות ואפילו כיהן כקצין במה שהיה אז המקבילה למשמר האזרחי של לונדון, גראונט לא למד מתמטיקה באופן מסודר ולא היה חלק מהממסד המדעי. את מה שהיה חסר לו בחינוך רשמי, השלים גראונט באמצעות אינטואיציה חזקה מאוד, שצמחה מאהבתו לסטטיסטיקה ושנים של התעסקות בה כתחביב צדדי. בשנת 1661 נתקל גראונט במאגר מידע מעניין. 127 שנים קודם לכן, התגבשה קבוצת סוחרים מלונדון שביקשו לבחון את מצב האוכלוסייה בעיר ובפרט את שיעור הגידול באוכלוסייתן של שכונות שונות. מחלות ומגפות השתוללו באופן תדיר בעיר הבירה הצפופה, והיו שנים שבהן מספר התושבים הצטמק באופן ניכר. הסוחרים רצו לדעת אילו שכונות מאבדות תושבים ואילו צומחות, כדי שיוכלו לפתוח חנויות בשכונות המשגשגות יותר. הם שכנעו את רשויות העיר לפתוח במבצע חסר תקדים, שמטרתו הייתה איסוף נתוני לידות ומיטות לאורך מספר שנים. המידע אכן נאסף, אבל במשך למעלה ממאה שנים שכב כאבן שאין לה הופכין, ומסיבה טובה. מי שניהלו את הרישומים היו הכמרים שבכנסיות השונות שברחבי העיר, ולכל כומר הייתה שיטת תיעוד משלו. התוצאה הייתה אלפי חוברות, ספרים ויומנים עמוסים ברישומים שנעשו בכתב יד, ללא שום סדר או יד מכוונת. בלגן שאיש לא מצא בו את הידיים והרגליים, בוודאי שלא היה יכול לחלץ ממנו מסקנות סטטיסטיות. אבל גראונט, כזכור, אהב סטטיסטיקה. לא היה אכפת לו לבלות ערבים פנויים וסופי שבוע בנבירה אינסופית ברישומי האוכלוסין הישנים. פרט לחוסר הסדר ששרר בנתונים, האתגר הגדול ביותר שניצב בפני גראונט הייתה העובדה שהכמרים, מסיבותיהם שלהם, לא תיעדו את הגיל שבו מתו חברי קהילתם, אלא רק את סיבת המוות. אי אפשר לחשב תוחלת חיים ממוצעת מבלי לדעת את הגיל שבו הלך הנפטר לעולמו, ולכן גראונט נאלץ להפעיל חשיבה יצירתית. הוא החליט לנחש את גיל המוות המשוער על פי סיבת המוות. מתוך ההנחה הסבירה שמי שמתים ממחלות ילדות הם בעיקר ילדים, ומי שמתים ממחלות זקנה הם זקנים. במקרים מובהקים פחות, נאלץ גראונט לנחש את גיל המוות על פי הנסיבות, וזה לא היה קל. התיאורים שרשמו הכמרים לגבי נסיבות המוות היו לפעמים מעורפלים מאוד. למשל, 9 אנשים מתו מפחד, 1 מת מגירוד,
עוד כמה מתו מצער, אחד מת לפתע, ושני אנשים מתו כתוצאה משתיית יתר של אלכוהול. מספר זעום להפליא בהתחשב בצריכת הבירה של האזרח הלונדוני הממוצע בימי הביניים. בקצה השני של הסקאלה, היו מחלות שקטלו אלפי תושבים מכל הגילאים. למשל, 30 אלף איש מתו משחפת בשנה אחת בלבד. מספר מדהים שמהווה 10% תמימים מאוכלוסיית לונדון כולה. עוד 10,000 מתו מדבר ו-14,000 איש מתו כתוצאה מהידבקות בתולעים ובטפילים אחרים. במילים אחרות, החיים בלונדון בימי הביניים היו סוג של ספורט אתגרי עממי. ההברקה הגדולה של גראונט הייתה האופן שבו הוא ארגן את הנתונים הסטטיסטיים שדלה מתוך הרישומים. הוא חילק את תושבי לונדון לקבוצות גיל, למשל בני 7 עד 16, 17 עד 26 וכולי, ורשם טבלה שבה ניתן היה למצוא את הסבירות שאדם ממוצע יזכה להגיע לקבוצת גיל כלשהי. למשל, אחד מתוך 4 תינוקות יזכה לחיות עד גיל 27, ורק אחד מכל 100 יגיע לגיל המופלג של 77 שנים. ההנחות והניחושים הביאו לכך שהמידע שהיה ברשותו של גראונט לא היה מדויק במיוחד, אבל אף על פי כן הוא הצליח לחלץ ממנו כמה תובנות מרתקות. למשל, שנשים חיות בממוצע יותר מגברים. תובנות אחרות היו, איך נאמר, מצמררות. 36% מהילדים מתו לפני שהגיעו לגיל 6. אחד מכל 3 ילדים. הסיכוי של אדם בן 20 למות בשנה הקרובה היה זהה כמעט לסיכוי של אדם בן 50 למות באותו פרק זמן. עובדה שמידע על כך שמגפות ומחלות היו דומיננטיות יותר בקרב האוכלוסייה מאשר מחלות זקנה. ג'ון גראונט פרסם את תוצאות מחקריו במאמר בשם תצפיות על נתוני תמותה, שהפך כמעט מיד לשיחת היום, ונחשב לאחד מהמאמרים החשובים ופורצי הדרך בהיסטוריה של הסטטיסטיקה. צ'ארלס, מלך אנגליה, התרשם כל כך מהעבודה היוצאת הדופן, עד שדרבן את החברה המלכותית, אגודת המדענים היוקרתית, לקבל את גראונט לשירותיה למרות שלא הייתה לו השכלה מדעית רשמית. למרות פריצת הדרך שלו, בסופו של דבר גאונט לא הצליח להתגבר על הבדלי המעמדות והדעות הקדומות שהיו חלק בלתי נפרד מהחיים באנגליה באותה התקופה. חברי האגודה לא אהבו לראות סוחר פשוט וחסר השכלה מסתובב במסדרונות של החברה המלכותית. הם ניצלו מחלה קשה שהעסיקה את המלך צ'ארלס והדיחו את גאונט כעבור 4 שנים בלבד. מצבו של גראונט הורע עוד יותר, כשהחליט להמיר את דתו לדת הקתולית, דווקא בימים שבהם גאתה בלונדון החשדנות והטינה כנגד המיעוט הקתולי. אחרי השריפה הגדולה שקילתה חלקים גדולים מלונדון ב-1666, הוא אשם גראונט שמנע מקבעים גישה למחל מים גדול כדי להעצים את נזקי השריפה. האשמות השקריות האלה החתימו את המוניטין של גראונט ופגעו בעסקיו, והוא הלך לעולמו ב-1674, אני וחסר קול. כאמור, הטכניקה שישם גראונט הייתה פורצת דרך. טבלאות החיים שהגה הם כיום אחד מכלי העבודה העיקריים של האקטוארים, אלו שמיישמים שיטות מתמטיות לפתרון בעיות כלכליות, כמו חישובי פנסיה וביטוח. אבל חישוביו של גראונט היו מסורבלים מדי, והמידע שעליו הוא נסמך לא היה מדויק מספיק, כדי שאפשר יהיה להשתמש בטבלה שלו לחישובים מעשיים בעולם העסקים. מי שהתגבר על המכשול הזה היה הפיזיקאי והאסטרונום אדמונד הלי. הלי נולד בשנת 1656 וגדל להיות אחד מעמודי התווך של קהילת המדענים באנגליה. התגלית המפורסמת ביותר שלו הייתה קשורה לכוכב שביט שנקרא על שמו השביט של הלי, לאחר שהאסטרונום חישב את חזרת השביט לכדור הארץ כל 76 שנים. נוסף על כך, היה זה הלי שדרבן ודחף את אייזיק ניוטון לכתוב את מה שנחשב כאחד מספרי המדע החשובים ביותר בהיסטוריה, הפרינקיפיה מתמטיקה, הספר שהציג לעולם את תורת הכבידה של ניוטון. הלי היה עורך הספר ואף שילם את עלויות הוצאתו לאור. הלי היה אדם רב פעלים, אבל סטטיסטיקה לא הייתה אחד מעיסוקיו הקבועים. הוא נגע בנושא הזה רק פעם אחת בלבד, כשקיבל מכומר פולני רישומי לידות ומיתות של העיירה ברסלאו.
הנתונים עוררו את סקרנותו, כיוון שהיו מדויקים ומסודרים בכמה רמות מעל לנתונים שהיו ברשותו של גראונט 30 שנים קודם לכן. הלי החליט לנתח אותם ולהציג את התוצאות במאמר שפורסם במגזין מדעי שהוא היה העורך שלו. יש אומרים שהלי היה מודאג מכך שבמגזין המדובר לא היו מספיק מאמרים באיכות גבוהה, ולכן הוא החליט לכתוב מאמר בעצמו, ולא חשוב באיזה תחום. כדי להתגבר על הצורך בחישובים מייגעים ומועדים לטעויות, הניח הלי כמה הנחות יסוד לגבי הנתונים שנאספו בברסלאו. למשל, שמספר הלידות קבוע בכל שנה, וכך גם מספר המיטות. למרבה המזל, בחמשת השנים שבהם נערכו הרישומים, היה מספר התושבים בברסלאו קבוע למדי. עובדה שמנעה מההנחות המקלות שלו לשבש את דיוק התוצאות במידה ניכרת. טבלת החיים שפרסם הלי בשנת 1693 הייתה מוצלחת בהרבה מזו של גראונט. הלי לא הסתפק בקבוצות גיל, אלא חישב את סיכויי התמותה עבור כל גיל בנפרד. דהיינו, מה הסיכוי של אדם בגיל כלשהו למות לפני יום הולדת הבא שלו. בעזרת הטבלה של הלי אפשר היה להעריך את תוחלת החיים הממוצעת לגברים ולנשים באופן מדויק יותר מאי פעם. העבודה על טבלת החיים הכניסה את הלי למצב רוח פילוסופי משהו. בהערות שבסוף המאמר הוא הוסיף כמה מילים בנימה אישית. ציטוט. פרט למסקנות שרשמתי קודם, ייתכן וניתן להסיק מהטבלאות שאל לנו להצטער על חיינו הקצרים ולראות את עצמנו מרומים אם לא הגענו לגיל מופלג, שכן כפי שניתן לראות מחצית מכל מי שבא לעולם מת לפני גיל 17. על כן, במקום שנתלונן על חיינו הקצרים, עלינו לקבל בסבלנות ובסלחנות את חיינו השבריריים, ולברך על כך שהצלחנו לשרוד אל מעבר לגיל שאליו מחצית מהאנושות לא מצליחה להגיע כלל. סוף ציטוט. טבלת החיים המשופרת של הלי הייתה קו פרשת המים בקשר שבין המתמטיקה והכלכלה. יותר ויותר מדענים החלו לגלות עניין בבעיות כלכליות, ביניהם מתמטיקאים דגולים כמו גודפריד לייבניץ, ניקולס ברנולי ואברהם דה מואבר. חלפו מספר שנים עד שעולם העסקים אימץ את השיטות הסטטיסטיות של הלי, אך משעשו כן, החלו הסוחרים להציע ללקוחותיהם מוצרים כלכליים שעד אז נחשבו למסוכנים מדי בשל הקושי שבערכת תוחלת החיים, כמו למשל ביטוח חיים. כבר בשנת 1759 הוקמה בארצות הברית, שהייתה אז עדיין קולוניה בריטית, עמותה שמכרה ביטוח כזה לטובת אלמנותיהם של כמרים באזורי ספר וילדיהם. בשנת 1815 נוסדה קרן האלמנות הסקוטיות שהציעה אף היא ביטוח חיים וביטוח פנסיוני, ומאוחר יותר הרחיבה את מעגל לקוחותיה גם אל מעבר לחוג המצומצם של אלמנות ויתומים. 200 שנים מאוחר יותר, קרן האלמנות הסקוטיות ממשיכה לעשות חיל גם בימינו, עובדה שמעידה יותר מכל על תומתם של גראונט והלי ליציבותם של ארגונים כלכליים שכאלה. Look carefully at the public face an investment company shows. פרט לשמה, השריד היחידי במקורותיה ההיסטוריים של קרן האלמנות הסקוטיות הוא דמותה של האלמנה שמככבת בפרסומות שלה. And when the financial climate wasn't quite so good, did it still have the experience to produce a pleasing figure at the end of the day? Scottish widows, looking good for your money. אני מוכרח לציין שאם כל האלמנות הסקוטיות נראות כמו דוגמניות שבפרסומת, יכול להיות שהגברים הסקוטים עשו בכל זאת עסקה לא רעה. הבסיס המתמטי האיתן העלה לגדולה את פנסיית הזקנה. הראשונים שהציעו פנסיה שכזו היו חברות הרכבות בארצות הברית במחצית השנייה של המאה ה-19. לחברות הרכבות, הארגונים העסקיים הגדולים ביותר באמריקה באותה התקופה, הייתה מוטיבציה גבוהה להציע לעובדיהן תוכניות פנסיה. החברות היו זקוקות לידיים עובדות כדי לסלול פסי רכבת לרוחב היבשת, והפנסיה הייתה הטבה שסייעה להם למשוך עובדים.
נוסף על כך, היא גם סייעה להם לשמר את העובדים הטובים ולמנוע מהם לעזוב, מכיוון שרק מי שעבדו בחברה 20 או 30 שנה היו זכאים לקבל את הפנסיה. הצלחת פנסיות חברות הרכבות דרבנה ארגונים גדולים אחרים בארצות הברית להציע תוכניות דומות לעובדיהם, כמו למשל פנסיות לקבעים, למורים ולשוטרים. זה היה צעד חיובי מאוד לטובת העובדים, ללא ספק, אבל תוכניות הפנסיה הפרטיות היו עדיין בעלות צביון עסקי מובהק, ולא חלק ממדיניות חברתית כלשהי. כמעט כל החוקים שחלנו על הפנסיות האלו היו מוטים בבירור לטובת המעסיק. החברה הייתה יכולה לשנות את גובה קצבת הפנסיה, או אפילו להפסיק אותה לגמרי מכל סיבה שהיא ובכל זמן. אם הגמלאי הלך לעולמו לפני שהספיק לקבל את הכסף שהגיע לו, משפחתו לא זכתה בפיצוי כלשהו. השינוי במדיניות הפנסיה לטובת מה שנחשב כצדק חברתי החל מעבר לים באירופה, בזכותו של מדינאי שלמרבה האירוניה התנגד לצדק חברתי בכל כוחו. אוטו פון ביזמרק היה ראש ממשלת פרוסיה, גרמניה של ימינו, מ-1862 ועד 1890. הוא נודע כאחד המדינאים הקשוחים ביותר ביבשת וזכה לכינוי קנצלר הברזל. דורסנותו התקיפה והבלתי מתפשרת אפשרה לביזמרק לאחד את הנסיכויות הגרמניות המפולגות למדינה אחת והציבה את גרמניה על מסלול פריחה וסגסוג כלכלי. המאה ה-19 עמדה בסימן עלייתן של תנועות חברתיות וסוציאליסטיות באירופה, שחבריהן ביקשו למוטט את הסדר החברתי הישן, למחוק את הבדלי המעמדות ולכונן משטרים שהטיבו עם המעמדות הנמוכים. ביזמרק היה נציגו המובהק של אותו סדר ישן. הוא היה בן למשפחה עשירה, שמרן בדעותיו ומתנגד חריף לכל רעיון שהדיף ניחוח דמוקרטי. ביזמרק נאבק בתנועה הסוציאליסטית באותה דורסנות שבה הוא פעל בכל מישור אחר. הוא עצר את מנהיגיה, מנע אספות והפגנות והשליך רבים מחבריה לכלא. אבל התנועה הסוציאליסטית המשיכה לצבור פופולריות בקרב המעמדות הנמוכים, וביזמרק ידע שעליו להציע לגרמנים אלטרנטיבה מעשית לרעיונותיה המסוכנים. על כן, ב-1881 הוא דרבן את הקייזר לצאת בהכרזה כי, ציטוט, ריפוי הפצעים החברתיים בפרוסיה לא יוכל להיעשות על ידי דיכוי בלבד של המודים הסוציאליסטים, אלא גם צריך להיות מאוזן באמצעות דאגה לרווחת העובדים, ותמיכה באלה שאינם יכולים להרוויח את לחמם בגלל נכות או זקנה. לאלה יש זכות לגיטימית לבקש מהמדינה שתתמוך בהם יותר משעשתה עד כה. סוף ציטוט. בשנת 1889 אימצה גרמניה את המדיניות החברתית המתקדמת ביותר בעולם עד אז, ויסדה הלכה למעשה את רעיון מדינת הרווחה. אחד הנדבכים המרכזיים של מדינת רווחה זו הייתה תוכנית פנסיה שלה היו זכאים כמעט כל עובדי המדינה, ושמומנה מתשלומים שהפרישו העובד והמעסיק באופן משותף. גיל הפרישה שקבע ביזמרק, 70 שנה, שמוכה יותר תוקן ל-65 שנה, הפך לתקן כלל עולמי שתקף גם בימינו. ישנה אגדה אורבנית שלפיה ביזמרק בחר בגיל הזה בגלל שהיה בעצמו בן 70 באותו הזמן, אבל קרוב לוודאי שהיא אינה נכונה. לביזמרק היו שיקולים ציניים יותר. הוא ידע שתוחלת החיים של העובד הממוצע בגרמניה היא כזו שכמעט כל הזכאים לפנסיה ימותו בתוך שנים ספורות לאחר שיפרשו לגמלאות, וכך הם לא יהוו נטל כלכלי כבד מדי על המדינה. צעדיו של ביזמרק נועדו כאמור לבלום את המהפכה הסוציאליסטית, אבל בפועל הפכה המדיניות הגרמנית למודל לחיקוי עבור מדינות רבות, וכך יישמה את הרעיונות הסוציאליסטיים בכל רחבי העולם. אפילו בארצות הברית, מעוז הקפיטליזם, התעוררה בשנות ה-20 של המאה ה-20 תנועה עממית רחבה שקראה לשיפור תנאי המחיה של אזרחים מבוגרים. התנועה הזו הביאה בסופו של דבר לייסוד תוכניות חברתיות, כמו למשל Social Security, המקבילה האמריקנית לביטוח הלאומי שלנו, וחוקים של פטור ממס שדרבנו את כל המעסיקים להציע תוכניות פנסיה לעובדיהם.
המחצית השנייה של המאה ה-20 נחשבת לתור הזהב של הפנסיה. עובדים שיצאו לגמלאות בתקופה הזו, גם בישראל, זכו לקצבאות גדולות יחסית שאפשרו להם לשמור על רמת חיים סבירה. למרבה הצער, עושה רושם שתור הזהב הגיע לסיומו. ישנה תמימות דעים בקרב המומחים שקצבאות הפנסיה שנקבל בעתיד יהיו נמוכות בהרבה מאלו שקיבלו הורינו, ושגיל הפרישה מהעבודה יועלה ל-70 שנה ואפילו ל-80 שנה, אם נוכל בכלל להרשות לעצמנו לפרוש. הסיפור הבא יבהיר את הסיבות לשינוי הדרמטי הזה. יובל ה-30 של ההסתדרות עבר בבאר שבע בסימן של חגיגות עממיות והקמת מפעלים משקיים חדשים. ההסתדרות הכללית של העובדים בארץ ישראל, או בקיצור ההסתדרות, מייצגת ציבור עובדים גדול ודואגת לזכויותיו. הציבור פניהם שרת העבודה, נציגי הוועד הפועל של ההסתדרות, מוסדות ממשלתיים וציבור. הפנסיה היא כמובן חלק בלתי נפרד מזכויותיהם של העובדים, ולכן הקימה ההסתדרות בשנות ה-50 קרנות פנסיה משלה, שבהן היו חברים מאות אלפי עובדים בחברות וארגונים שהיו בבעלותה של ההסתדרות. בנק הפועלים, קור, המשביר לצרכן, תנובה, סולל בונה ועוד עשרות רבות של חברות גדולות. פעולתה המשקית של ההסתדרות בעיר ובסביבה יצרה מקורות פרנסה וקליטה. כבר בשנות ה-60 החלו נשמעים קולות בתוך ההסתדרות ומחוץ לה שהתריעו על בעיות בקרנות הפנסיה. היו מנהלים בהסתדרות שטענו שאין מספיק פיקוח על הקרנות, ושאם לא יעשה בדק בית רציני, עלויות להיות לכך תוצאות חמורות שיעמידו בסיכון את כספי הפנסיה של העובדים. אבל באותה התקופה ההסתדרות הייתה בשיא כוחה, והקשר ההדוק בינה ובין מפאי, מפלגת השלטון, סייע להשתיק את הביקורת. המהפך הפוליטי ועלייתו של הימין לשלטון בסוף שנות ה-70 הביאו בהדרגה לחשיפת מימדיו האמיתיים של המשבר. שמונה קרנות הפנסיה של ההסתדרות היו בצרות צורות. המשבר אליו נקלעו קרנות הפנסיה מכונה גירעון אקטוארי, חוסר איזון בין הנכסים שבידיהם להתחייבויות העתידיות שלהם. נניח לשם ההסבר שהבטחתי לבת שלי סוכריה כשאחזור מהעבודה. אני יוצר בחנות וקונה סוכריה. מצבי כהורה לא יכול להיות טוב יותר. אבל מה יקרה אם אני אכנס הביתה עם הסוכריה ביד ואמצא את הילדה בסלון יחד עם שני האחים שלה? תאמינו לי, אין משבר גדול יותר מאבא שיש לו סוכריה אחת ביד ושלושה ילדים צמאי דם. עדיף להחזיק סטייק נע בתוך כלוב של אריות. לפחות המוות יהיה מהיר יותר. נחזור אחורה בזמן אל הרגע שבו הייתי בחנות וקניתי את הסוכריה. זה הרגע שבו הייתי בגירעון אקטוארי. סך כל הנכסים שבידיי לא עמד בהתחייבות העתידית שלי. זה היה גם מצבן של קרנות הפנסיה של ההסתדרות. סך כל ההתחייבויות שלהן לעמיתים שיצאו לפנסיה בעתיד היה גבוה בעשרות אחוזים מהנכסים שברשותן, הפרש שהתבטא בחובות עתידיים של עשרות מיליארדי שקלים. כיצד הגיעו קרנות הפנסיה למצב עגום שכזה? מספר סיבות תרמו למשבר. הראשונה היא הטבות והזכויות המפליגות שהעניקה ההסתדרות למגזרים מסוימים, כמו עולים חדשים וועדי עובדים חזקים במיוחד. לא תמיד הובאו בחשבון ההשלכות העתידיות של ההתחייבויות האלה, במיוחד אם היו להטבות יתרונות פוליטיים בהווה. הסיבה השנייה, ואולי משמעותית יותר מקודמתה, קשורה לנסיבות שאיתן פתחתי את הפרק. עלייה בתוחלת החיים הממוצעת של האוכלוסייה. בשנת 1970 הייתה תוחלת החיים של האזרח הישראלי הממוצע כ-70 שנה. כיום תוחלת החיים עומדת על 80 שנה לגברים ו-84 שנים לנשים, או במילים אחרות, תוספת של למעלה מ-10 שנות חיים בממוצע
לאחר גיל הפרישה. לשינוי הזה הייתה השפעה דרמטית על ההתחייבויות העתידיות של קרנות הפנסיה של ההסתדרות. בהמשך לדוגמה הקודמת, זה כאילו שבעוד חצי שעה יגיעו לביקור גם בני הדודים של הילדים, וגם הם ירצו סוכריה. זאת ועוד, הנחת היסוד של הקרנות הייתה שחלק ניכר מכספי הפנסיה של הגמלאים יגיע מהפרשות השכר של ציבור העובדים הצעיר יותר. במילים אחרות, הדור הצעיר יממן את הפנסיה של הדור המבוגר, וכשהדור הצעיר יצא לגמלאות, הדור שיבוא אחריו יממן את הפנסיה שלו וכן הלאה. העיקרון הזה עובד נהדר בצבא. כשאתה טירון, אתה תוכן שמירות ומטבחים בידיעה שביום מן הימים אתה תהיה סמל ומישהו אחר יתחן במקומך. אבל העלייה בתוחלת החיים טרפה את הקלפים לקרנות הפנסיה. אחוז הפנסיונרים מכלל האוכלוסייה הולך ועולה, ובהתאמה הולך ויורד אחוז העובדים הצעירים. מכאן שלדור הצעיר לא תהיה יכולת לממן את כספי הפנסיה של הדור המבוגר. לכל אורך שנות ה-80 נעשו ניסיונות לפתור את המשבר באמצעות רפורמות בזכויות המבוטחים והעלאת התשלומים החודשיים שהפרישו העובדים לקרנות, אבל כל אלה רק העטו את הצמיחה בגירעון ולא עצרו אותו. בשנת 1994 החליטה הממשלה שקלו כל הקיצין. אם לא ינקטו צעדים קיצוניים, קרנות הפנסיה יקרסו ומאות אלפי עובדים, רבים מהם מהשכבות החלשות באוכלוסייה, יאבדו את כל כספי הפנסיה שלהם. כצעד ראשון, החליטה הממשלה לסגור את קרנות הפנסיה של ההסתדרות למצטרפים חדשים. מי שמבוטח בקרנות הוותיקות יישאר חבר בהן, אבל כל עובד שיצטרף למעגל החיסכון לפנסיה, הופנה לקרנות פנסיה חדשות שהוקמו לצורך זה בשנת 1995. ב-2003 יזמה הממשלה חקיקה שכונתה הסדר קרנות הפנסיה הגרעוניות. במסגרת ההסדר הולהמו הקרנות הוותיקות והשליטה בהן עברה מההסתדרות למדינה. קרנות הפנסיה החדשות שהוקמו ב-95 נמכרו לחברות ביטוח ובתי השקעה פרטיים, והכסף שנתקבל מהמחירה הוזרם לטובת כיסוי הגרעון. נקבעו תקנות שעזרו לעצור את הגרעון ושיפרו את יציבותן הפיננסית של הקרנות הוותיקות. אבל אפילו צעדים קיצוניים אלה לא הספיקו, ולמדינה לא הייתה ברירה אלא לקחת את נטל חובן של הקרנות על כתפיה. הממשלה התחייבה להעמיד לרשות קרנות הפנסיה הוותיקות סיוע בסך 73 מיליארדי שקלים. נטל החוב הזה יעיק על משלמי המיסים במשך 35 שנה. המשבר החמור בקרנות הפנסיה הוותיקות הביא לשינויים דרמטיים בחוקי הפנסיה, למעלה מ-10 רפורמות ושינוי חקיקה בתוך עשור ומחצה. המשותף לרוב השינויים האלה הוא הרצון לדאוג ליציבותן של קרנות הפנסיה החדשות, כדי שגם הן לא יקרסו בעוד כמה עשרות שנים, ובמקביל העברת האחריות על ניהול הפנסיה מידי הממשלה והמעסיקים לידיהם של העובדים עצמם. אחד השינויים המהותיים בתחום הפנסיה הוא המעבר מפנסיה בשיטת קרן זכויות לשיטת קרן צוברת. קרן זכויות היא הפנסיה שבה זכויות הגמלאי מובטחות לו מראש. למשל, גובה הגמלה החודשית יהיה כך וכך אחוזים ממשכורתו האחרונה. זו הייתה השיטה שבה פעלו קרנות הפנסיה הוותיקות, וזו הייתה גם אחת הסיבות המרכזיות לנפילתן. בשיטת קרן זכויות אין קשר ישיר בין המחויבות של קרן הפנסיה ובין מצבה הפיננסי. האנלוגיה בהמשך לדוגמה הקודמת היא מצב שבו אני מבטיח לילדים שלי שאני אביא לכולם סוכריות כשאני אחזור מהעבודה, בלי קשר לכמות הסוכריות שיש לי בפועל באותו הזמן. כפי שראינו במקרה של קרנות הפנסיה הוותיקות, יציבותן של הקרנות לא מובטחת והיא תלויה בגורמים דמוגרפיים וכלכליים שלאף אחד אין שליטה עליהם. גם אם הגורמים האלה משתנים באופן ניכר ביחס להערכות המקוריות, ההתחייבויות של הקרן לא משתנות והיא עלולה להיכנס לגירעון אקטוארי ולקרוס. אי לכך, הפנסיה המקובלת במשק כיום היא פנסיה בשיטת קרן צוברת, או בשמה השני קרן תשואה. בשיטה הזו, הכסף שמפרישים העמית והמעסיק מהמשכורת החודשית נצבר לאורך השנים, ואז כשהעובד פורש לגמלאות, מחלקים את הסכום הצבור לפי מקדם המרה כלשהו. התוצאה המתקבלת היא סכום הגמלה החודשית.
לדוגמה, אם לאורך שנות עבודתו צבר העמית בקרן הפנסיה מיליון שקלים, ומקדם ההמרה הוא 200, גובה הקצבה החודשית יהיה 5,000 שקלים. במילים אחרות, קרן הפנסיה היא כמו ג'ריקן שהעובד ממלא אותו במשך 50 שנה, כדי שיוכל למזוג ממנו כוסות מים בכל חודש לאחר הפרישה. היתרון הגדול בשיטת קרן צוברת הוא החסינות המובנית שלה כנגד בעיות גרעון כמו אלה שפקדו את קרנות הפנסיה הוותיקות של ההסתדרות. הכסף שעמית יקבל לעת זקנה הוא אותו הכסף שחסך בצעירותו, כך שהסכנה שקרן הפנסיה תיכנס לקשיים בעקבות החלטות כלכליות שגויות כאלה ואחרות הוא נמוך יותר. דהיינו, לקרן הפנסיה תמיד יהיה מייחן לשלם את הגמלה לעמית, והמדינה לא תצטרך להתערב ולהציל אותה. מאידך, חלק מהחלטות הממשלה עוררו ביקורת חברתית נוקבת. שיטת קרן צוברת נחשבת כפחות טובה לעובדים, שכן היא נשענת על כמה הנחות יסוד שלא תמיד מתקיימות, ויש אומרים שכמעט ודאי שלא התקיימו. למשל, רק אם עבדת קשה ולאורך עשרות שנים, תצליח לצבור מספיק כסף כדי שקצבת הפנסיה שלך תהיה בגובה סביר. לא כולם יכולים לעמוד בתנאים כאלה. למשל, נשים שמקריבות את הקריירה שלהן לטובת השקעה במשפחה ובמשק הבית לא תצבורנה כסף רב בקרן הפנסיה, והגמלה שהן צפויות לקבל בגיל זקנה תהיה זהומה. בנוסף, הרפורמות הביאו לשינויים באפיקים שבהם הושקעו כספי החיסכון הפנסיוני. עד שנת 2003, 70% מכספי הקרנות הושקעו באפיקים בטוחים ואמינים מאוד, כמו אגרות חוב ממשלתיות, והשאר באפיקים שנחשבו קצת פחות בטוחים. בעקבות הרפורמה המצב התהפך. רק 30% מכספי החסכונות מושקע באגרות חוב ממשלתיות ואמינות, ושאר הכסף הופנה להשקעות בשוק ההון, במסלולים בעלי דרגות שונות של סיכון. למשל, היו קרנות פנסיה שרכשו אגרות חוב של חברות מסחריות. כשנקלעו חלק מהחברות לקשיים כלכליים, קרנות הפנסיה ספגו הפסדים שפגעו בתשואה שהן אמורות להשיג עבור החוסכים. מהצד השני, ראוי להזכיר שהממשלה גם קיבלה כמה החלטות שיש להן השפעות חברתיות חיוביות. למשל, החל מ-2008 חלה החובה על כל מעסיק בישראל להפריש כספים לקרן הפנסיה של עובדיו. זו לא תהיה כנראה פנסיה גבוהה, אבל ללא ספק היא מיטיבה עם עובדים שלפני כן לא היו מכוסים כלל בביטוח פנסיוני. תחום הפנסיה מורכב ועשיר בנהלים, חוקים ונוסחאות, אבל משתלשלות האירועים שתיארתי קודם עולה תמונה ברורה גם למי שאינו כלכלן מנוסה. בניגוד לימים הטובים של תור הזהב, העובדים בימינו אינם יכולים להרשות לעצמם להניח שהפנסיה שלהם מובטחת, ושאם רק ימשיכו להפריש בכל חודש חלק ממשכורתם לקרן הפנסיה באופן סדיר, יוכלו לפרוש לחיים נוחים בגיל מבוגר. האחריות על עתיד הפנסיה עברה לידיים שלנו. גובה ההפרשות החודשיות, מהניהול שגובים מאיתנו, רמת הסיכון שבה מושקע הכסף שחסכנו, כל אלה יקבעו מה תהיה רמת החיים שלנו כשנצא לפנסיה. לא בכדי ממליצים כל הכלכלנים להתחיל לחסוך לפנסיה בגיל צעיר ככל האפשר, ולא למשוך את כספי הפיצויים בכל פעם שעוברים לעבודה חדשה. הכספים האלה הם מילולית כספי הפנסיה שלנו. מי שלא יקדיש תשומת לב לנעשה בקרן הפנסיה שלו, עלול לגלות בעוד כמה עשרות שנים שהקצבה החודשית שלו נמוכה בעשרות אחוזים מהמשכורת שנהג להרוויח בזמן שעבד. ללא ספק יהיו כאלה שיגלו שהירידה בהכנסה החודשית שלהם היא כה דרמטית עד שהם אינם יכולים להרשות לעצמם כלל לפרוש לגמלאות. במקום לטייל בחול או ללכת לים כל בוקר, הם יהיו חייבים להמשיך ולעבוד גם בעשור השביעי והשמיני לחייהם. פתחתי את הפרק בשאלה כיצד ייראה עולמנו בשנת 2050. לחלק מאיתנו העתיד יהיה מזהיר ללא ספק. לחלק אחר עם זאת, העתיד עלול לראות באופן מדאיג כמו העבר. חזרה אל הימים שלפני אוטו פון ביזמרק, הימים שבהם הפרישה לחיים נוחים בגיל הזהב הייתה לא יותר מפנטזיה. יש סופרים מדע בדיוני ששיערו שבעתיד נמציא מכונת זמן. אני לא חושב שזו המכונה שאליה התכוונו.
this house we obey the laws of thermodynamics!